היי, נעים מאוד. שמי גל קופ. אני בת 42, מזיכרון יעקב, נשואה פלוס 3 ילדים, פיזיקאית ומהנדסת חומרים תואר שני מהטכניון, ואני הבעלים של גל סבון מהטבע. מיזם שמתעסק בהכנה של סבוני חלב אם בהתאמה אישית לאימהות מניקות עבור התינוקות שלהם. פרופיל התכונות של הסבון חלב האם הותאם בצורה מדויקת לצרכים של התינוק, מבחינה של נוגדנים, ויטמינים, אנזימים, סוכרים, שומנים ועוד הרבה דברים טובים. כשאליה, הבת האמצעית שלי, הייתה עוד תינוקת, אז הבנתי שיש הרבה חומרים בתוך הסבונים שאנחנו קונים היום, שאני לא רוצה לחשוף אותה אליהם. אז החלטתי להכין לה סבון מיוחד, עשיר מאוד, ולהוסיף חלב אם משקיות שהיו לי. הסבון שהתקבל, הוא היה מדהים. העליתי את התמונות שלו לקבוצה של אימהות מניקות בפייסבוק. מאותו רגע קיבלתי מבול של פניות מאימהות שכולן רצו שאני אכין להם את הסבון המופלא הזה. ומאז, ב3.5 שנים האחרונות, הכנתי כבר לאלפי אימהות סבונים עבור התינוקות שלהם. כל האימהות האלו הגיעו אליי מפה לאוזן. מעולם לא השקעתי שקל אחד בשיווק. מה שלא לקחתי בחשבון, שהסבון הזה עושה קסמים לאור. קיבלתי בשנים האחרונות מאוד דיווחים מאימהות שמספרות עד כמה הסבון הזה עוזר באטופיק דרמטיטיס, תפרחות של האור, טיפול בנגעים של הפה והגפיים זה עוזר. היא בתור אני מבינה. בטח, נו, ברור. גם האימהות משתמשות בסבונים האלו, והן מספרות לי שהסבונים האלו מעבירים אקנה, שהם עוזרים להרגיע התפרצויות של פסוריאזיס. הסבון הזה הוא באמת קסום. פלא. אז אני מציעה לכם להשקיע ב-550,000 שקלים, תמורת 15% מהחברה. הכסף נועד להדק את כל התהליך הלוגיסטי שקיים כבר היום, ולהשקיע בשיווק והפצה של המוצר המופלא הזה, שבאמת עושה טוב לכולם וטוב לעולם. תודה רבה. כל הכבוד. גל, תודה שבאת אלינו. קודם כל, הריח באמת פה ניסה בכל האולפן. תכף דובי יעביר לנו. אני חייבת לשאול... מה אני רוצה לעצמי. התחושה שלי שחלב אם הוא נפלא ליניקה, לאו דווקא לאור. חלב אין הדבר. יש איזשהו בסיס עובדתי, מדעי, לטענה שחלב אם טוב לאור? היתרונות שלו ידועים עוד מתקופת הפרעונים. בואי, אני מדברת על מדע בין ימינו. בימינו יש מחקרים שמראים גם על חלב אם, גם על חלב נעקות וחלב עיזים שמראה את היתרונות של זה. ספציפית לחלב אם יש לי התייעצות עם פרופסור במכון ויצמן, שאנחנו יודעים שבעת תהליך הכנת הסבון, האיכויות שנמצאות בו לא נפגמות. אבל אין לך קליניקה שיכולה להוכיח? בכל זאת, זה 3 שנים כבר. יש לי אין ספור דיווחים, זה פשוט מדהים כאילו לראות את דיווחים אבל זה לא רציני, צריך מחקר אמיתי. לא, אי אפשר לעשות פה מחקר אמיתי, חבר'ה, בואו. לעשות מחקר אמיתי זה מיליונים של מיליונים. זאת אומרת, עדיין אין מחקר, אבל יש בסיס להאמין שזה יהיה נכון מחקרית כרגע. נכון. הקונספט של לקחת חלב אם ולשים אותו בסבון, הרי זה לא make sense. איך חשבת על דבר כזה בכלל? כי אני ידעתי שקודם כל אפשר להכין סבונים למשל מחלב עיזים. אפשר להכין מחלב נעקות, אז למה לא מחלב אם בעצם? הטענה שסבונים עם חלב עיזים הם טובים לאור זה משהו שהוא ידוע ומוכר. נכון. אבל יש פה איזו טענה שחלב אם נותן איזה ערך שסבונים אחרים של חלב אחר לא נותן, והיא עוד לא מוכחת. זה מה שהכי מדויק לתינוק עצמו. זה הכי מדויק לתינוק לאכול. אולי כן, אולי לא, כן. את לא יודעת אם זה הכי מדויק לאור שלו. מה שאנשים עשו עד היום, לקחו שקית של חלב ופשוט מוסיפות אותו לאמבטיה. כן? נשים היו מוסיפות חלב אם לאמבטיה של התינוק שלהן. נכון, אבל צריך כמויות בשביל זה. איך את מספקת את החומר גלם? יש לנו 13 נקודות איסוף שהאימהות מעבירות את החלב שלהם לנקודת האיסוף, וזה מגיע אלינו. כל אחת מקבלת סבון עם חלב אם שלה. חשוב להגיד, כן. למה אי אפשר לחלוק? מה? לא, זה סבון אישי בגלל שהוא מותאם אישית לתינוק. זה מארז, למשל, של אימא שהזמינה עבור התינוק שלה, קילו, של סבון קלנדולה. היא העבירה אליי את החלב, ואני מכינה לה את הסבון מהחלב שלה. קילו שווה כמה סיסי חלב? 200 סיסי. 200 סיסי זה כמה שקיות, סליחי לי, אני כבר לא זוכר. שקית לא גדושה. אבל בגדול שאיבה אחת עושה כזו קופסה יפה. נכון, לשנה. מה לגבי טריות? אין עם זה בעיה. סבון מוצק יכול לשכב במדפים גם 2 ויותר, והוא לא מתקלקל. וכמה זה עולה אריזה כזאת? קילו עולה 290, וקילו וחצי עולה 360. מה היו ההכנסות שלך עד היום? אמרת שמכרת כבר אלפי יחידות. כל שנה בין 200 ל-250 אלף.
אוקיי, הכנסה. אגב, אורן ויסמין השקיעו באנבלה במשאבות, אז לדעתי זה מוצר משלים. משלים בצורה מדהימה, זה... כמה עוד הלך לייצר יחידה וכמה... הרווח הגולמי הוא 85%.